פעם בארץ רחוקה גרה ילדה צעירה בשם סטפני. וסטפני הייתה ילדה סקרנית והרפתקנית שאהבה לחקור את העולם. ולעיתים קרובות היא הייתה יוצאת לטיולים ארוכים ביער, מטפסת על הרים, שוחה בנהרות. ויום אחד, תוך כדי חקר בחלק צפוף וסבוך של היער, היא הלכה לאיבוד. היא שוטטה שעות, מנסה למצוא את הדרך שלה חזרה הביתה. אבל היא לא הצליחה. כשהלילה התקרב, היא הייתה כבר עייפה ורעבה, והיא התיישבה על איזה ענף של עץ ובכתה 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 עד שהיא נרדמה. למחרת בבוקר, סטפני התעוררה לקול שירת הציפורים והשמש שזורחת מבעד לעצים, והבינה שהיא בילתה את כל הלילה ביער ועדיין אין לה מושג איך לחזור הביתה. והרגישה חסרת תקווה ובודדה. ממש מפוחדת, אבל כשהיא ישבה שם, היא זכרה את כל ההרפתקאות שהיא עברה ואיך היא תמיד מצאה דרך להתגבר על כל מכשול. היא הבינה שיש לה את האומץ והנחישות למצוא את הדרך הביתה. ובנחישות מחודשת, סטפני יצאה בדרכה חזרה למצוא את הדרך הביתה. ואחרי מסע ארוך וקשה, זה לא היה קל, היא סוף סוף מצאה את הדרך שלה חזרה לכפר. וכמובן, תושבי הכפר שמחו מאוד לקבל אותה בזרועות פתוחות ובאהבה. ומוסר ההשכל בסיפור הוא שאנחנו מתמודדים עם מצבים קשים בחיים, שאנחנו הולכים לאיבוד, אנחנו מאותגרים. תמיד לזכור כי יש בנו את האומץ ואת הנחישות להתגבר על כל אתגר. ולעולם אל לנו לוותר על התקווה. ולפתוח תמיד תמיד בעצמנו. אז תזכרו, אפשר לשנות, אפשר להשתנות, ואפשר שיהיה טוב יותר לכולם.